בהירות מחשבתית. הוא היה חד מחשבה. היושר זה היה פיני. פנחס יושר ואמינות. אדם עם נחישות מאוד מאוד גדולה. פנחס הוא גיבור. דמות חזקה, דמות חזקה. פיני זה חיים. פיני זה כוח של חיים. משהו בלתי יאומן. פיני הוא שיעור לחיים. אני הערצתי אותו. ישר, קנאי לאמת, עניו, נחוש, שמח ואופטימי בלתי נלאה. כך תואר בפי כל מכריו, פנחס אליהו נבון, פיני בפי חבריו. מי הוא האיש שהלך עם האמת והצדק עד הסוף? מה הסתתר מתחת לחיוך הנצחי הנסוך על פניו? איך הצליח המנכ"ל הקשוח להסתיר את רגישותו לחלש? ניגודיות אינסופית ואתגרים ללא סוף הרכיבו את האישיות הגדולה הזאת. פיני נבון. פיני נולד בבאר שבע להוריו ישראל וסימי, עולים חדשים ממרוקו שהכירו וניסו בישראל, בכור לחמשת אחיו. בילדותו עברה המשפחה לדימונה, בה גדל והתחנך. הוא היה דוגמה לכל האחים שלו שיחיו בעזרת השם ויאריכו ימים. דוגמה ומופת. אבא קטן. אמר לי אז עולם אלמליח, זכר צדיק לברכה, יש לך בן שלא רק אתה מתגאה בו, עם ישראל צריך להתגאות בו. בטיולים זה בא לידי ביטוי כשאנחנו הולכים לאיבוד, הולכים לאיזה נחל, שני נערים עם איזה מפה, בקושי יודעים לקרוא מפה, בקושי יודעים משהו, הולכים לאיזה ואדי, בלי פלאפון, לא אומרים להורים בכלל, כן, בבוקר, הולכים פה להרים. דברים נועזים, אני זוכר, זה פיני, תמיד ללכת איתו, יש לך ביטחון שאנחנו נסתדר. אנחנו נסתדר. אתה נמצא איתו, אתה יודע שאתה לא הולך לאיבוד. אני רציתי שיתחנך על ברכי תורה בעבודה. וזה היה בישיבות בני עקיבא, בישיבת כפר מימון. למרות שקשה לו, הוא לא בכה ולא אמר אני רוצה לחזור הביתה, אלא ישב ללמוד, וכשהיה בא לבית היה כולו קורן מאושר. כשהלכנו לישיבה, ראשונים בעיר, הלכנו לישיבה תיכונית, היה מאוד קשה, היה מאוד קשה. אנחנו בכינו בלילות. ובאחד הלילות, כשאני לא נרדם, אני שומע שגם מישהו אחר בחדר לא נרדם. ולא נרדמנו, התביישנו להגיד שאנחנו אולי בוכים בלילה, אבל מיד עשינו מעשה, קמנו, הצמדנו את המיטות והתכסנו בשמיכה אחת כדי שלא נהיה לבד מתחת לשמיכה. כשהנער קפץ מעל גדר ונתלה בגיד. פציעה קשה ביותר. חוט ברזל. מכאן לכאן. כלום. ותפס את זה ולקחנו אותו ישר לבית חולים, לא אמר שום דבר. אני זוכר את הבשר בחוץ. הוא לא בכה, הוא לא צעק. זה מין גיבור כזה. פנחס הוא גיבור. אני זוכר אבא שלי נותן לו כסף. נותן לו כסף לצבא. יש ככה, זה יוצא מהשער, עם התיק, עם הנשק, הכל. היה כאילו, פסמן לי, בוא אחריי, הייתי בא, היה לוקח כסף מהכיס שסבא נותן לו, חייל! אמר לי, ככה אח שלי, שתוכל, תקנה ארתיק, תקנה זה, אתה יודע, זה דברים שאתה לא מסוגל לשכוח. כבר בילדותו בלט פיני בקשריו החברתיים, דבר שהלך והתעצם במשך כל שנותיו. את קבוצת הכדורגל השכונתית בדימונה איתר שם מיוחד שפיני נתן, שם שעלם את אישיותו, השאפתנים. זה ביטא את מה שהוא, וזה מאוד מאוד מאפיין אותו. השאיפה, השאפתנות, צריך להגיע למשהו. וכתבנו את זה על הקיר בצבע.
כל העולם ראה את זה. שאפתנים, זו הקבוצה שלנו. לקראת סיום לימודיו בישיבה התיכונית, החל פיני להתאמן באינטנסיביות לשירותו הצבאי הקרב ובא. היה משהו שילוב כזה של פיני וגולני. עם גיוסו לצה"ל בנובמבר 1978, שובץ פיני בחטיבת גולני, והתקבל לצוות ההקמה של יחידת ההנדסה של גולני. מה שאצלי קבע מי זה פנחס, זה השירות שלו בצבא. מה זה להכין? קודם כל אימונים. כל הזמן רץ, מרחקים, הולך וחוזר ומתאמן, ואני אומר לו למה? הוא אומר אני רוצה להיות חייל ולא בטלן בצבא. בישיבה הוא לא הלך. להיות בגולני ולהישאר דתי ולהישאר עם התפילין שלך ולהישאר נאמן. אז בתקופה הזאת מי שהלך לצבא תוך חודש עומד את הכיפה. ופיני נשאר חזק. בימים הראשונים של המלחמה נוסעים בטור נגמשים וטנקים. אני אומר, תאכיל פיני, עם גופיית טלית ירוקה. יושב ונקה מה? אני אומר, פיני, אנחנו עושים מסתובב. ואני זוכר שהתחבקנו, נשקנו. והמפגש הזה היה התרוממות רוח גדולה ביותר. השירות הצבאי בחטיבת גולני ליווה את פיני לאורך כל חייו, בכל שלב, בכל תחום, בכל תפקיד. ההוכחה הכי טובה לכך היא התמדתו המרשימה לאורך שנים בהתייצבות לכל שירות מילואים. הוא היה עושה מילואים כדת וכדין כל שנה, לדעתי חודש ואפילו יותר מזה יוצא למילואים, והוא הקפיד על כך, למרות שהוא יכול היה להשתחרר כמובן. למרות שהוא כבר היה בגיל שהיה צריך לפרוש. הוא השתחרר, הוא לא השתחרר. הוא המשיך ומתנדב כמעט עד כמה חודשים לפני שהוא נפטר. הוא היה תמיד בצבא. הוא אהב את זה. עושה לי, שלום, אני חייל שלך. אמרתי לו, שלום. עושה לו, מה, מי אתה? עושה לי פיני. אני פה בצוות 3 ב-81. כאילו, וואלה, גם אני פה ב-81 באזור. אני נולדתי ב-81. אז קיצור, הבנתי פתאום את הפרופורציות. גם דברים תוך כדי האימונים, תוך כדי פעילויות, ציורים, משמרות, דברים כאלה, תמיד הוא היה... השיחות איתו, הוא היה בן אדם שיודע להקשיב. מגיעים למילואים, גם כשהיינו נפרדים, אפילו שלא היינו הרבה זמן במילואים, תמיד היה בא עם לתת חיבוק ונשיקה. פיני נתן לכל אחד את ההרגשה שהוא החבר הכי טוב שלו, שהוא יקר לו. לא צעיר, אבל חינני, חיוך גדול על המרוח, לא על הפנים. חיוך עם כובע בוקרים, אני צריך. כובע בוקרים, כן. זה תמיד הסמל שלו, היה לו כובע. אתה רואה שכשיש לך אנשים שהפרספקטיבה שלהם הרבה יותר רחבה, אבל הם מבסוטים, אז מה עכשיו חייל יכול להיות שבוז, תגיד לי? אתה יושב ליד בחור שהוא כולו מבסוט מעצמו, זה היה יכול להיות שבוז. אתה רואה את זה בצוות, אתה רואה שהצוות זה ממש משפיע. זה לא שהוא לא היה טרוד אף פעם, אני בטוח שהוא היה מאוד טרוד. הוא תמיד ידע לשים את זה בצד, תמיד להיות עם חיוב. הוא היה במילואים, בזרית. אני הייתי בקצין במח גולני. והוא בא לאסוף אותי. אנחנו מגיעים לשם, שנינו על מדים. ואז הוא, ושתינו עם נשקים. אז שואלים אותו, מי זה? אז הוא אומר, זה הבן שלי. אז הוא אומר, מה זה הבן שלך? אבל לא הבנתי, הוא במילואים איתך כאילו. לא, הוא קצין בצבא, בגולני, ואני במילואים של גולני. ואז הוא רצה לעלות, לקבל עם הגלימה של העורך דין והכובע, עם מדים. ואז אמא אומרת לו, אנחנו בגדים, הוא רצין. והוא כל כך הזדהה עם המדים האלה, שזה היה נראה לו הבגד הכי מכובד. אני עולה עם מדים לקבל תעודת עורך דין. לאחר שחרורו מצה"ל בשנת 1981, החל פיני ללמוד עבודה סוציאלית. עם סיום הלימודים, החל פיני לעבוד במחלקת הרווחה במועצה המקומית ירוחם כרכז חבורות רחוב. הוא עשה פרויקטים מאוד יפים עם הילדים של החבורות רחוב, מאוד אהב אותם, מאוד הקשיב, היה אמפתי, ונוצר ביניהם קשר מאוד מאוד טוב, הוא מאוד דאג להם, והעצים אותם.
ועד היום לפעמים אני פוגשת ואומרים, פיני בעצם הציל אותי. ממש כל הערסים אהבו אותו, כי הוא דיבר אליהם בגובה העיניים, אבל הוא גם כאילו דרש מהם, הוא העמיד אותם במקום. שם, לראשונה, פגש את ריקי, האישה שתלווה, תעצב ותייצב אותו לכל אורך חייו. אני חושבת שהסתכלתי עליו וחשבתי שהוא באמת יהיה בעלי, שאף אחד לא יכול להיות שווה לו. הרגשתי שהוא אדם מיוחד. עם השנים נולדו לשניים שני ילדים, בת אל ויזהר. למרות עבודתו הציבורית במשך השנים, עבודה שכפתה עליו מיעוט שעות בבית, נוכחותו ליוותה את ילדיו בכל צעד ושעל, והוא טבע בהם את אישיותו. אני לא זוכרת רגעים של מוסר או משהו שהוא אמר לנו תעשו ככה ולא ככה, תהיו ככה ולא ככה. פשוט חי את הדברים, הוא הראה לנו בחיים שלו, איך שהוא חי, איך צריך להיות. זה היה דוגמה חיה לאיך חיים את החיים. פיני היה אבא נערץ על ילדיו. המתבוננים מן הצד על מערכת היחסים המיוחדת שלו עם ילדיו לא ידעו לומר אם מדובר באב, חבר או שותף לדרך. אני באופן כללי זוכרת את הנוכחות שלו בכל דבר. תמיד שותף, פעיל, לא מחסיר אף פעם, אין תירוצים. במשך שנים רבות הגיע פיני כהורה מלווה לטיולים שנתיים ולטיולי שטח בחוגי הסיירות בהם השתתפו ילדיו. הפעם הראשונה שככה יצא לי ולפיני להיות יחד זה בחוגי סיירות. אני מדריך בחוגי סיירות ופיני בא איתי כהורה מלווה. הוא מאיר פנים, הוא שמח, הוא מצחיק את הילדים, הוא שומר על אווירה, הוא דואג לכל הילדים. זה שהילדים שלו נמצאים, הוא מרגיש אבא של כולם. היה מסדר אותנו בלילה, איך אנחנו יושנים בשקי שינה, כולם. היו הרבה הורים שהצטרפו טיול אחד והבינו שהטיולים האלה לא להורים, אבל פיני לא ויתר על אף טיול. פיני הלך לכל הטיולים עם יזהר בסיירות. ישן איתו בשק שינה. לא ויתר אף פעם. אני מגדירה את פיני ההורה של חוג סיירות. בכיתה, אני חושב, ג' עשיתי התחצפות קלה למורה. הוא אמר לי, תשב, אתה כותב לו מכתב התחצפות. כתבתי איזה מכתב, ולא הבאתי לו אותו. אז הוא אומר לי, מה היה המכתב? תשב, תכתוב. אז הוא אמר לי משפט חזק, הוא אמר לי, תראה, אני לא רוצה שתהיה מצטיין, אבל תהיה בן אדם. פיני זה הולך עם ריקי. כאילו אין פיני. יש פיני וריקי. הוא הערך המון את ריקי. הוא המון הערך את אשתו, ריקי. אהב אותה. המשפחה אצלו זה היה פשוט ערך עליון. הוא היה תמיד מספר ומדבר עליהם. כל פעם שראינו אותו ככה קצת מתרגש, הוא היה מזכיר הרבה הוא היה מאוד קשור לנכדים שלו. הייתי הולך למילואים בתחילת הנישואים, והייתי מרגיש פה כמו ילד קטן. אתה הולך למילואים, רודפים אחריך תחנת אוטובוס, לתת לך דמי כיס. אני זוכר איזה רושם עמוק השאיר בי היחס של פיני לאבא. פתאום אני רואה את פיני הילד, במובן הזה של איזה כבוד לתת לאבא, ואיזה הערכה, איך להקשיב לכל דבר שהוא אומר, פשוט איך שהוא קיבל את פניו, אני פשוט התרשמתי עמוקות. שהוא נכנס קודם כל, מנשק את היד והראש, ומחבק. איך אבא של יזהר הולך עם יזהר לגולני, אמרתי איתו את סוף המסלול. חיכה לי שמה, ואני זוכר אותו הולך איתי. אני לא זוכר, הוא צועק, קדימה, והוא רץ אחורה. עוזר לנו פה, והיא לידי, והוא בא ומפרגן למ"פ. ואני כתב והוא כתב. ודגלים יודעים מדגל ישראל, והוא דגל גולני, והם רצים ימים. וזה היה פשוט, איך הוא מלווה אותך, כאילו, הוא נותן לך את הביטחון הזה, אני איתך. פיני היה אבא נערץ על ילדיו. יזהר היה קורא לו אבא אחי. בשנת 1987 מונה פיני לעוזר מנכ"ל המועצה המקומית בירוחם. ומיד לאחר מכן הפך למנכ"ל המועצה בפועל. עם היכנסו לתפקיד זה, החליטה משפחת נבון הצעירה לעבור להתגורר בירוחם. החלטה זו היא שתהפוך את פיני במשך השנים לחלק בלתי נפרד מהנוף הציבורי ביישוב. כי הוא הכיר פה כל אחד, אי אפשר היה למכור לו אגדות, הוא היה בכל הכיוונים.
היה בכל התפקידים, מכיר כל עובד, את איכויותיו. העובדים האמת די נכנסו ללחץ מהכניסה של פיני. הוא היה מאוד קשוח, אבל כשלמדנו, כאילו, כשלמדתי להכיר אותו, אז הבנתי שיש בתוכו לב ענק. הוא היה מאוד רגיש, לעובדים במיוחד. כשבן אדם עובד מסוים בא ובכה, אז הוא פשוט, היה מקרה שראיתי שהוא ממש דמה, הוא בכה עם העובד הזה. אני חושבת כשאמרו לו שהוא חולה, הוא לא בכה. הוא פשוט בכה, היו לו דמעות בעיניים. פתאום אני רואה טלפון מצלצל, טלפון מהבוס, אני צריכה לצאת, לענות, יצאתי. ועניתי ואומר לי, אושרה, מזל טוב, יש לכם הולדת. מאוד התרגשתי. כשהוא נכנס הייתה רוח חיה במועצה. אנשים עמדו, אנשים נכנסו לתפקוד, אנשים הגיעו בזמנים, אנשים התייחסו לעבודה. נכנס, בקיצור, היה רוח חיה. אתה בולדוזר, רץ קדימה. אני אמרתי לו, אני מעדיף לבלום סוס דוהר מלדחוף פרות עצלות. אתה סוס דוהר, אתה רץ קדימה. פיני נבון זה היה שם דבר של משהו, זה מנוע טורבו שעובד לפי מסלול מסוים שלא זז. אין דבר כזה חת בפה וחת בלב. מה שיש לו, הוא אומר. חתירה לאמת. ישר. מה שתשמע אותו אומר לך בפנים, זה מה שיגיד גם אחרי הגב שלך. אבל גם חסד. אין אדם שנזקק, באמת נזקק, ולא יכול היה לראות אצל פיני כתובת. לבוא למועצה זה לבוא לפיני נבון. לבוא למועצה, להיכנס זה להיכנס לפיני נבון. ממש היה שביל מהכניסה עד המשרד שלו ישר. לא ימינה לא שמאלה, ישר אליו. זה היה פה תנועה בלתי נפסקת. תושבים ואנשים שכל הזמן היו עולים פה לרגל אליו. שיחות טלפון עשרות. תשמע, יש איזה מישהו בירוחם, אולי תמצא לו משהו. יש איזה אחד עובד אצלכם, יש לו איזה בעיה, הוא לא אמר, אבל תשאל אותו. יש לי בעיות פה ושם וזה, אמרתי לו, בואי ננסה לעזור לך במה שאני יכול. הוא בא לדירה שלי, הביא לי צבע, הכל חינם. שתבינו, הכל חינם הביא לי. את האמת, לא רציתי להגיד לו, נמשיך הלך, הביא לי אוכל. גם לא עשיתי אוכל ממנו. הוא בא לכאן ואומר, שכחתי את שקית המצוות באוטו. הוא הלך להביא, אני רואה, מה זה שקית מצוות? החותמת שלו. הוא אומר לי, מאז שיש לי את התואר של העורך דין, כל החתימות האלה אני עושה אותם רק לשם שמיים. לא נחכה, לא ניתן לאנשים לחכות. כל האנשים קשי יכולת וזה, נעזור להם, נראה להם שהם לא קשי יכולת, שיש להם מישהו שבא איתם. כל מה שיש לך בעיה, תשלח אליי, אני פה. אם הוא היה רואה שבן אדם צריך עזרה, הוא היה שיעי בשבילו, היה נלחם בשבילו עד הסוף. הוא אמר, אני ואתה משרתי ציבור. המילה משרת. במהות שלו היה משרת של ציבור. גם שהוא היה אדם פרטי, הוא היה משרת של ציבור. מוכן 24 שעות ביום, 7 ימים בשבוע. להתגייס לעזרה. אמרתי לו, תשמע, פיני, אני צריך לכתוב מכתב שאני יכול להיות לוחם, ככה ניסח לי משהו ב5 דקות, משהו מדהים כזה, לאחר הגעה כל הנתונים שלך והמכתב שצירפת, אנחנו שמחים לבשר לך שהתקבלת להיות חריג חי"ר, ובלי פיני אני בטוח שבלי המכתב שהוא כתב לי, אני בטוח שלא הייתי מצליח להתקבל להיות לוחם, וזה בעצם בנה לי את כל החיים בצורה אחרת. לאורך כל חייו עסק פיני בלימודים. הוא למד עבודה סוציאלית וסיים תואר במנהל עסקים. למד גישור בכיר, גזברות ודירקטור חברות. אך זה לא הספיק. בגיל 47 החליט פיני להגשים חלום ישן של לוחם צדק, והחל ללמוד לימודי משפטים. לא הפתיע אותי ומאוד שימח אותי שהוא רוצה ללכת ללמוד. כל הזמן הוא מחובר לספרים, זה ספרי קודש וספרי עיון, ספרים, כל הזמן קורה. אני לא זוכרת אותו יושב מתבטא לרגע ככה על הספה, תמיד בלמידה. בהתמחות הוא ירד במשכורת גבוהה ל4,000 שקל. והוא התגאה, אני מקבל 4,000 שקל. האחריות ומסירות היו נר לרגליו של פיני.
והופיעו אצלו בכל יום ויום בחייו. ניתן היה למצוא אצלו גם את ההתמקדות במטרה, אך לא פחות את הנחישות והעקביות בדרך אליה. מהבית הוא מצלצל איזה מדבר עם זה, מסדר את זה. כי הוא רצה רב ציוני ורב חשוב שיהיה בירוחם. ופיני עליו שלא מתקשר אליי. אתה רוצה להיות רב עיר? קום לעבוד! לקחתי את מה שהוא אמר. כשנבחר הרב מירוחם והלכנו לברך אותו, הוא הלך למרות שקשה היה לו ללכת. והלכנו ורקע וזה. ותקע בשופר. וראית בן אדם כל כך חלש וכל כך שמח. והדבר הראשון שהוא עושה זה מחפש שופר, ותוקע בשופר תקיעות ארוכות. הוא תוקע בשופר כאות של שמחה פנימית. יחסי פיני עם המועצה ידעו עליות ומורדות במשך החיים. רגעים שמחים ורגעים קשים. אך אין ספק שהעבודה הציבורית במועצה הייתה כאוויר לנשימה עבור פיני, עד לרגעיו האחרונים. כל התהליך שפיני עבר במועצה, עם כל הקשיים, שבסוף היה לו סגירת מעגל, שהוא הפך להיות מזכיר מועצה. ואתה ראית עליו שכשהוא התחיל את התפקיד הזה הוא פרח. הוא באמת סגר מעגל. לאחר תקופת לימודים מפרכת, שבה הסתגר בחדרו מספר חודשים, 16 שעות ביממה, עבר פיני את מבחני לשכת עורכי הדין. אך זמן קצר לאחר מכן חש פיני כאבים עזים בבטנו ופונה לבית החולים. שם נמסר לו כי הוא חולה במחלת הסרטן. מרגע שבעצם המחלה נודע, הוא בא ככה, אסף את כולנו עכשיו זה היה בסורוקה. ואז הוא אמר, פה יוצאים לקרב. אני כזה פתאום, סוג של שבר כלי, פתאום מחבק אותך ומחר. שועטים קדימה, לא קרה שום דבר. אנחנו ממשיכים עוד שלב קדימה. זה היה, הוא היה אופטימיסט. כל קושי, כל בעיה, אני אמצא את הדרך לעבור. במשך המחלה, הפגין פיני חוסן נפשי בלתי ניתן לתפיסה. הוא חיזק את הסובבים אותו, חולים ובריאים כאחד. כוחות ותעצומות נפש. דווקא בפיני ראית את זה בהתגלמות האמיתית שלו. כל הזמן הוא סיפר שהכל בסדר ושיהיה בסדר. כל הזמן אמר לי, תחזקי את אשתי. כל הזמן תגידי לה שיהיה בסדר, תחזקי אותה. חשוב לו לחזק את אשתו. פיני נהג לומר לסובבים אותו, אני לא חולה, יש לי רק סרטן. זאת גדולה. איך אתה, בתור בן אדם, שאתה יודע שאתה חולה ומקוננת בך כזאת מחלה, אתה נותן כל הזמן הרגשה כזאת שהכל יהיה בסדר. הוא היה עם סוכריה של מורפיום בפה. ידענו שכואב לו, שהוא סובל. הוא לא הוציא מילה מהפה ורק שיבח. אני לא זוכרת את אבא שלי נשבר לרגע. במחלקה האונקולוגית בבית החולים סורוקה בבאר שבע הפך פיני לסמל. הרופאים והחולים עמם נפגש מספרים שלא ראו חולה כזה מעודם. מהקושי של המחלה הוא הבן אדם היחיד שהיה מצליח להרים אותי עד עצם היום הזה. בטיפולים, במחלקה, בין הקהל להקה, הוא רץ לשירותים, הוא מקיא, הוא חוזר, יושב על המיטה, בואי להנה, תנקי את הדמעות, אנחנו לא בוכים, אנחנו ננצח את המחלה, אנחנו נהרוג את המחלה, המחלה לא תהרוג אותנו. הוא אמר לי, תרימי את הכרית. הוא אמר לי, תראי מה יש פה. ומתחת לכרית שלו היה הברכה שהוא כל הזמן היה מברך את הבן שלי. הוא אמר לי, הוא איתי כל הזמן, אני כל הזמן מברך אותו. איך הוא חשב עליו כשהוא במצב כזה קשה, והוא אחרי ניתוח, ומה זה עשה אצלו מתחת לכרית? מה, אתה עוד מברך אנשים כשאתה במצב כזה, אתה עצמך? אני לא אשכח את היום שהגיעה שוטרת, צעירונית, בדלפק, ממש בדלפק. וישב ונתן לה הרצאה, בדלפק. אין מה לעשות, יהיה בסדר, הכל טוב, אנחנו ננצח. החיוך הנסוך באופן תמידי על פניו והאופטימיות בדבריו לא הותירו לרופאים ולחולים ברירה, אלא להעלות חיוך על פניהם ולא להתייאש. הלוואי והייתי יכולה להקרין אותו לחולים שלי ולראות, תראו איזה גישה כל כך חיובית, גישה כל כך כזאת, זה היה עוזר להרבה אנשים להצליח להתמודד. יום אחד בא אליי איזה פיני אחד, נראה האיש הכי בריא בעולם.
כולו צחוקים וחיוכים, כולו הכל בסדר, רק צריך להוציא לי איזה 80% מהכבוד, כל היתר. בתור בן אדם שמטפל בהרבה אנשים, זה מאוד יוצא דופן. לא רואים כל כך הרבה אנשים עם כאלה אנרגיות חיוביות סביב מחלה כל כך קשה. אני מתקשר אליו, אני בציפייה שלו, יגיד לי, בסדר. אבא, כן, שומע, עוד יומיים ב9 בערב, תל השומר. למה אתה קובע לי פתאום לשאול אותי? לקחתי את הדיסק, והדרך עם הדיסק לתל השומר, כאילו. נכנס לרופא, שמע, הוא לא בא. מה זה לא בא? אין לך מה לראות אותו. קח את הדיסק, תגיד לי מה אתה חושב. הוא בפרק הזמן הזה הותיר חותם מאוד מאוד חזק. בגלל האישיות שלו, אישיות של איש מאוד כזה חזק, מאוד חיובי, מאוד אופטימי. פייטר אמיתי. הוא עשה לנו מסע לירושלים. פה בעבודה אין זמן. לקח אותנו לכותל, לעיר העתיקה, לרובע היהודי, לעיר דוד. הגענו לנקודה הכי קרובה לקודש הקודשים. ושם הוא נתן תפילה. הוא עמד שם והתפלל. פשוט הוא קרע לי את הלב. זה היה מדהים, מדהים. ממש הוא בכה כמו ילד. המון זמן, ולדעתי לא רק התפלל על עצמו, התפלל על אחרים. אבל הוא הביא נשמה. פיני זה שחקן נשמה. אבי זכרונו לברכה חלה, והוא מיד התגייס ונרתם, הלך אליו, נסע אליו לבאר שבע. אחרי כל טיפול, פיני היה מסיים טיפול, חלש, צריך לנוח, קופץ לאבא שלי בבאר שבע. הוא העריץ אותו, הוא הסתכל עליו, אמר, שמע, אני מוריד בפניו את הכובע. למרות הקושי, הוא בא, הוא יושב, הוא מתאמץ, הוא אוכל, הוא מדבר, הוא חי, הוא אופטימי. הוא היה פשוט מטעין אותו, ממלא אותו בתקווה. להעריץ אותו על איך שהוא התמודד עם המחלה. אנשים פשוט שישבו לידו הרגישו שהם יותר חולים ממנו. זה לקבל טיפול ולהגיע לעבודה, או להיות עם טיפול מוצמד אליך ולבוא לעבודה. הוא בכלל לא ספר את המחלה. הולך לטיפולים, ואחרי הטיפולים פשוט חוזר לכאן, וכולנו בתדהמה. פתאום אני רואה אותו. פיני, איזה כיף שבאת, ואני חשבתי שאתה בעניינים אחרים. ולהתבלבל, הוא מרים לי את החגורה, הוא מראה לי אינפוזיה ומעין פאוץ' כזה. הוא אמר לי, מה חשבת, שלוותר? לוקחים את העניינים האחרים איתנו. היה לו שם כימותרפיה. שהוא אמר לי, בחרתי לחיות, ואני אחיה את זה עד הרגע האחרון. למות ולחיות זה בידי הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לחיות באמונה שלמה. פשוט הרים את המסכה ואמר, ישועת השם כהרף עין. הוא לא נשבר, גם ברגעים הכי קשים שהיו, פשוט לא נשבר. הוא פיני, נשאר כמו שהוא. בשבת הגדול, ערב חג הפסח שנת התשע"ד, עלה פיני בסערה השמיים. היישוב כולו הוקע בתדהמה. פיני נפטר. אני הייתי בטוח שאני מה זה נפטר? אני מקבל את הטלפון ממיכאל. כבר לא... הוא מספר לי שתדע לך שזהו, פיני לא איתנו. אני לא עבר, כאילו אפילו לא הצלחתי להגיד מילה. פשוט פרצתי בבכי, בלי הפסקה. בכיתי כמו ילד. וההרגשה שאני עם סבא לא נותרו לי הרבה ימים. אני חושב שבירוחם עוד לא הייתה לוויה כזאת. בית העלמין היה כאילו משהו מיוחד. גודל של אנשים באו מכל קצות העולם. הייתי מהמון אלפיות של אנשים מכובדים. הלוויה שלו הייתה לוויה של מלכים. כמויות של אנשים
מכל הארץ נהרו ובאו והקשיבו. הם אמרו לי, בחיים שלנו לא ראינו דבר כזה. מי הוא היה? מה הוא היה? הם אמרו לי, לא, את חייבת להגיד לנו מי האיש הזה. אמרתי להם מישהו רגיל, פשוט. איך אדם שהיה לו מאבקים בחיים שלו, והוא נאבק, בתור מנכ"ל מועצה הוא נאבק על הרבה דברים. אבל איך אדם כזה יש לו כל כך הרבה אוהבים? האנשים באים לא בגלל שקוראים לו פיני, בגלל האהבה שאהבו אותו והכירו אותו. זה כמו צדיק. הוא אומר, לא, אני לא פוחד מהמוות, ואני יש לי דיבור איתו, וכשהוא יבוא, הוא יבוא, אבל עד אז אני נאבק. והוא נאבק והאמין. אני חושבת שהוא הולך שמח. מתחת לטלית מסתתר שם חיוך. ראית שזה היה מוות שלם. בלי סבל, בלי מאבקים. קשה ביותר. לקראת פרישתו מהמועצה החל פיני בהגשמת החלום שלו, פתיחת לשכת עורכי דין המסייעת למעוטי יכולת ללא תשלום, ובמקביל פתיחת קבוצת תמיכה לחולי סרטן. את המודעות שהכין לא זכה פיני להדפיס. לאחר מותו נמצאו מודעות אלו מוכנות לפרסום בתיבת המייל שלו. תוכניות שלו להקים משרד עורכי דין, לעזור לאנשים שאין להם ולא יכולים. איך הוא מתכנן את זה? הוא הולך למות, אבל עדיין התוכניות היו, וכאילו הרצון וזהו לא, כאילו עד השנייה האחרונה. מיד לאחר מותו החלו מיזמים רבים לזכרו. הודפסו וחולקו אלפי ספרי קודש והחלה כתיבת ספר תורה לזכרו. נפתח בית מדרש לנוער בירוחם על שמו, והחל מיזם לימוד משניות לעילוי נשמתו על ידי עשרות תלמידים. התקיימו עשרות שיעורים לזכרו בביתו בירוחם, בעלי ובסדרות. בנוסף, יצא לאור סידור אהבת פנחס ליום הכיפורים, המשלב נוסח עדות המזרח ואשכנז, סידור שיצר תקדים של חיבור בין עדות לתפילה משותפת. ויש לי צמרמורת. מה שמנחם אותי זה הספרים שעשיתם, שכל שבת שאני רואה אותם בשולחן, זה הדבר שהכי ריגש אותי, כאילו האדם הזה לא הלך, הוא עדיין פה. זה לא דבר שאפשר ככה לשכוח, ואני מאמינה שהוא פשוט לא יישכח. במעט מגע הזה שהיה לנו, אני אהבתי אותו מאוד. התרשמתי ממנו, מהאישיות שלו. פיני זה ללכת קדימה, זה כל הזמן לא להסתכל אחורה. מדהים, פשוט מדהים. זה בן אדם אדיר. מה שמנחם אותי בחיים שלו זה אתה. זה מנחם, כשאני רואה אותך, אני רואה את אחי. אני רואה אותך איזה. אני רואה אותך, זה פיני שלי. כל מה שהוא השאיר פה, זה דברים גדולים שלא שכחים. זה היה יותר מאח. השמחה שלו הייתה פורצת גבולות. דמות שבאמת להרצה, לשמחת חיים זה טוב. עם שמחת חיים. הלוואי, והיינו יכולים לקחת רק קצת מהשמחת חיים שהייתה. החיוך ושמחת החיים. החיוך שלו בשבילי זה היה הכי בולט. כל הזמן ראית חיוך בפנים של הבן אדם. לא שבר אותו כלום. עשה רושם מאוד חזק עליי כבן אדם. אילן, שהוא נטוע, שתול על פלגי מים. כל רוחות שבעולם באות ועוקרות אותו לא מזיזות אותו, כי יש לו שורשים. וזה פיני. שהרגליים שלו נעוצות באדמה והראש ב-40,000. ויש אנשים שיש להם כוח של חיים, שיש להם מנוע, משהו שמניע אותם, משהו שלא נגמר. וזה היה פיני.
הוא צריך לגעת בנפשות של הרבה אנשים. אני זוכרת שהוא אמר לי, אני זוכר שמכל דבר שעשיתי בחיים שלי, הייתי משמעותי. היו אומרים לפיני, תחיה 70 שנה. תעשה בדיוק מה שעשית, אבל ב-70 שנה. או תחיה 54 שנים ותעשה את מה שעשית, אין לי ספק שהוא היה בוחר באופציה השנייה. הוא עצם את העיניים ולא ויתר ולחם עד הדקה האחרונה, אבל הוא חי את חייו כמו שהרבה אנשים שעוד יגיעו לגיל 100 לא יחיו. איכות. הכל אצלו היה קצר, איכותי. 2 ילדים, הכי איכותיים. חיים קצרים, הכי איכותיים. בן אדם לא צריך הרבה שנים כדי להספיק הרבה. ופיני בשנות ה-50 לחייו היה מדריך נוער ומנכ"ל עירייה. ואני חושב שהוא פה השלים מעגל. פיני עליו השלום, בשבילי, היה ספר מוסר. ספר מוסר דווקא בגלל שהוא לא היה רב. עשרות אנשים ועשרות משפחות יותר חייבים לו את הקיום שלהם. כל המצוות שלו מפוזרות. אדם שמפיץ אור. יש אנרגיות, יש פרואקטיביות, יש נחישות, יש כוחות נפש. עד היום הוא מרים אותי מהרצפה. הוא לא פה והוא מרים אותי. זה איתי. זה איתי האישיות, האמת הזאת, שאין פשרות. זה אותו פיני שאמר לי בבית החולים, אני אנצח. זה אותו אחד שאמר לי במשחק הכדורגל הראשון, אני אנצח. הוא לימד אותנו פרק מה זה לנצח. ברור לי שהוא ניצח. כי זה לא נקבע בחי ומת בסוף. הוא ניצח כי בסוף הוא הצליח לחיות איך שהוא רצה בתקופה הזאת. כששואלים אותי איך את, 11 חודש אחרי, אז אני אומרת שאני כמו פיני, מתמודדת, כמו שהוא היה רוצה. אני חושבת שהוא גאה בי. להמשיך, פשוט להמשיך. אם הוא היה פה, במצב שלי, מורכב, עצוב, עם הרבה חזיתות, הוא היה פשוט בולע את הרוק ומחייך. ואנחנו עושים את זה. שואלים אותי אם פיני השאיר צבא. אני אומרת להם, אין צבא. פיני השאיר את החיים. הוא כל הזמן חי, והוא שידר שצריך להמשיך הלאה. מה זה צבא? מה, כסף? הוא אומר, אני משאיר צבא. הצבא שאני משאיר, צה"ל. וזה מה שהוא השאיר פה, את עצמו. נצחי, אבא שלי נצחי. צדיקים במיתתם נקראים חיים. פנחס לא מת. פנחס צדיק. ועליו נאמר ויחי פנחס. פנחס לא מת. פנחס חי. זהו סיפור חיים, על אדם מלא בחיים. אדם שחייך אל החיים, גם כשלעיתים היה נראה שהם אינם מחייכים אליו בחזרה. מה שוודאי ניתן לומר, זה שהוא ניצח את החיים, או ליתר דיוק, ניצח עליהם. סיפור על אדם גדול, בעצם גדול מהחיים. פיני נבון.